רועי ועוד סרטון חדש, והיום אנחנו משחקים במה אתה מעדיף. ותאמינו, לא, יש לי אינטרו חדש. יאללה, אינטרו ומתחילים. אוקיי, אז השאלה הראשונה שלנו זה להיות חתול או להיות כלב. אני לא בטוח בזה, כי להיות חתול לא הרבה ייקחו אותך, יאמצו אותך. להיות כלב, כולם אוהבים כלבים. נכון שאני צודק? כן, אני צודק. בוא נראה, כן, 83% הסכימו איתי. למה בחרתם להיות חתולים? אני לא מבין, אבל אוקיי. יאללה, משחקי הכס, אני לא מכיר. אוקיי, וואו, זו שאלה טובה. אוקיי. לעולם לא לקרוא עוד ספרים, לעולם לא לשמוע עוד שירים. את האמת, אני יכול להגיד שאני די אוהב ספרים, ואני בקושי שומע שירים. לא יודע מה איתכם, אני בוחר לא לשמוע ספרים, כן, לא רצו להסכים איתי. אוקיי, וואו. לא נורא, יש לנו עוד. זה קל ממש. תגיבו לי מה אתם רוצים, אננס או מנגו? אני די בוחר במנגו, וחשבתי יהיה פחות מ-37. אוקיי, יאללה, קדימה. פיפה או NBA? קודם כל, מי שלא מכיר פיפה, מה אני אגיד? הוא לא מכיר משחקי אקסבוקס ודברים כאלה. מי שלא מכיר NBA זה דווקא לא הרוב מכירים. NBA זה כמו כדורסל כזה, פיפה זה משחק כזה של כדורגל, לדעתי. נראה לי הרוב בחרו פיפה, אבל אני לא מסכים איתם, אני אוהב יותר כדורסל, אז יודעים מה? לא, אני אוהב יותר כדורגל. כן, הנה, הרוב בחרו עם פיפה. אוקיי, קדימה. אוקיי, יאללה. לנגן או לשיר? איזו שאלה מעניינת. אני לא בטוח בזה. לשיר מצד ראשון, יש כאלה שחולים על השיר, אוהבים את זה כאילו הם ישירו במקום, אני לא יודע, אבל לנגן זה כבר משהו אחר. אני יותר אוהב לנגן במקום לשיר. אני חושב שהרוב יסכימו עם לשיר ולא עם לנגן. אבל אני בוחר לנגן. אוקיי, אמרתי לכם. 62% לא הסכימו איתי. לא טוב. אוקיי. מה זאת אומרת אדר ונוי? כאילו שמות? איזה שם אתה מעדיף? נראה לי נוי. מה נגיד? זה לא הכי משנה. זה לא כל כך שאלה טובה, אבל אוקיי. עוד פעם זה, אני לא יודע מה זה. לציית אנשים או לשלוט באנשים? לציית באנשים או לשלוט באנשים? אני מעדיף לשלוט באנשים, כן, הרוב הסכימו איתי. אוקיי, מה השאלה פה? למות במלחמת העולם השלישית, למות על ידי מטאור. אתם לא רציניים איתי. אוקיי. קודם כל, אני מעדיף למות ממטאור, בגלל, אתם רוצים שרק בגללי אני אגרום למלחמת עולם שלישית? אני מעדיף שיהיה מטאור אחד וזהו. מטאור זה בגובה של בניין אחד, זה לא יהרוג עכשיו את כל ישראל. אני מעדיף למות
על ידי מטאור, כי אני יכול לגרום למלחמת העולם השלישית. זה לא טוב. אז יאללה, למות על ידי מטאור. כן, הרוב בחרו את זה. הם בטח חשבו את התיאוריה שלי. אוקיי. לאכול אורז עם כף, לאכול אורז עם מזלג. מי אוכל אורז עם מזלג? בואו תגידו לי, מי אוכל אורז עם מזלג? טוב, יאללה, אני אוכל אורז עם מזלג. זה טעים מאוד. אוקיי, תמיד לדלג, תמיד לרוץ. עדיף תמיד לרוץ, זה שווה יותר, אבל זה ספרינט, שזה יהיה קשה. וזה תמיד לדלג, ואתה לא יכול לרוץ, זה לא שווה, זה בכלל לא שווה. לקבל חתך, מה? איך זה אפשרי? שהזרת ברגל תתקע בפינה, אוי, זה כזה כואב. אתם מכירים את זה שאתם הולכים בבית, מסתובבים יותר מדי קרוב לקיר, ואז פתאום הזרת. זה כזה כואב. אפילו בעמוד של הכיסא. אבל איך אפשר לקבל חתך מניעה? אני מעדיף, כן. זה לא הגיוני. הדבר הזה זה לא הגיוני. לא הגיוני. אוקיי. לראות הכל מטושטש. לראות הכל בשחור לבן. אני לא יודע. וואו, זה כזה קשה. אני חושב לראות הכל שחור לבן. אוקיי. הצגה או סרט. זה נכון, סרט. אוקיי. לדבר רק בטלפון או לדבר רק וואו. אוקיי. האמת בטלפון זה לא כל כך חשוב, כי בוואטסאפ, כאילו, זה לא וואטסאפ, זה אס-אמסים, זה רק להקליד. אני מעדיף לדבר בטלפון, כן, זה עדיף יותר. לישון עם חימום ושמיכה בקיץ? לא, אין סיכוי. לישון, לא, אני לא מראה את זה. לנגן או לשיר? עשינו את זה כבר. טוב חברים, נראה לי שענינו על כל השאלות הבייסיק. נעשה עוד אחד ונסיים את הסרטון. למצוא מה זה אומר שנקל? רגע, למצוא 2 שקלים או למצוא שנקל? מה? זה בכלל הגיוני? מה זה שנקל? אוקיי, די מוזר. וזהו. מפה יהיה את אותו שאלות. וזהו. אז כן.